ומסתבר גם מחזיק בפסיד גינס. לפני שאנחנו נתחיל את ההרצאה, אז אנחנו רוצים לספר לכם על איך אנחנו יכולים לשתף את המצגת של שזף, ככה שמי שבקהל ולא כל כך רואה, יוכל בקלות להביט בה מכל מה שאני אומר כזה. שלום לכולם. טוב, קודם כל זה כבוד להיות כאן, ואני רוצה להגיד תודה, קוראים לי יוני אלבז, אני באתי להציג פה את המיזם שלי, שבעזרתו נשתף את המצגת של שזף, אבל קודם כל רציתי להגיד תודה לחבר'ה של וויז, שדעתי יזמים נפלאים שעושים משהו מאוד מאוד יפה כדי לשפר את תרבות חיי הלילה בתל אביב, ואני חושב שמגיע להם מחיאות כפיים. ותודה נוספת לסלונה, שזה מקום נפלא, שזה כיף להיות פה, תודה רבה. אז אני אשמח להציג את אוקספוט. אוקספוט זה המיזם שלי עם עוד שלושה שותפים. אז חוץ מלהציג פה היום, אני הייתי רוצה לשתף איתכם, עם כל הקהל, כמה קבצים. אני רוצה לשתף איתכם את המצגת שלי, עוד איזשהו קובץ מסמך שקשור לסטארט-אפ שלי, וכמה לינקים. וכמוני גם שזף בטח שיעלה אחריי, אני רוצה לשתף איתכם את המצגת שלו, ואתם תרצו אותה, אולי כדי לשמור אותה, לראות אותה אחר כך, או להעביר אותה לחברים אחר כך בבית. אז אנחנו חיים בעולם מקושר, וכל אחד מאיתנו מתערב כמעט. יש פה איזשהו מחשב שמחובר לאינטרנט, בין איזה סמארטפון, או טאבלט, או לפטופ. והשאלה היא, האם יש דרך קלה ופשוטה בשבילי עכשיו להעביר לכם את הקבצים, את הלינקים? אז בואו נראה מה אני הייתי יכול לעשות עם הפתרונות הקיימים. הייתי יכול להעביר לכולכם את זה עם אימייל, או עם דורבוקס, או עם פתרונות דומים. אבל כדי לעשות את זה, הייתי צריך לאסוף כל אחד ואחד מכתובות המייל שלכם, שלי אין זמן לעשות את זה, וכנראה שגם אתם לא הייתם רוצים לתת לי את הכתובות. אז עוד השורות, אני יכול להעביר את ה-USB שלי כאן בקהל, רוב הסיכויים שלא הייתי מגיע לכולכם, וגם אם כן, זה היה לוקח הרבה מאוד זמן. אז פתרון אחרון, הייתי יכול לבקש לכולכם להעתיק פה את הלינק הארוך הזה, או לסרוק את הברקוד הזה, אבל ברור ששתיהן הן פתרונות מאוד מגושמים. אז למעשה, אין שום דרך קלה ופשוטה בשבילי להעביר לכולכם ברגע זה קבצים ולינקים. אוקספוט משנה את כל זה. אנחנו מאפשרים שיתוף מיידי של קבצים ולינקים בין אנשים שנמצאים באותו מקום פיזי מבלי שום צורך להחליף פרטי קשר. כל מה שאני צריך לעשות זה ללכת ל-oxpot.com. האתר חי, אתם יכולים לראות אותו עכשיו. ברגע שאני מגיע לאתר, האתר מזהה את המיקום שלי, את המיקום הפיזי שלי על גבי המפה, ואז אני יכול ליצור ספוט ממש כאן במקום הפיזי הזה. ספוט זה מקום שבו אני יכול לשים קבצים ולינקים שאותם אני רוצה לשתף עם כל מי שנמצא כאן לידי. אז אני אתן שם לספוט, נקרא לו וויז, אני אראה עליו לינקים וקבצים שאני רוצה לשתף איתכם, ומיד הם הופכים להיות זמינים לכל אחד ואחד מכם, בגלל שאנחנו פה באותו מקום. אם אתם תלכו עכשיו ל-hogspot.com, אתם תראו את הספוט שלי פה ברשימת הספוטים מצד שמאל, תלחצו עליו ותוכלו להוריד את הקבצים, לשתף אותם ולשלוח אותם לעצמכם. אפילו אם אתם משתמשים במכשיר סלולרי או טאבלט, אתם יכולים פשוט להיכנס ל-hogspot.com, לא צריך להוריד אפליקציה, הם עושים את זה דרך הבראוזר. תראו את רשימת הספוטים הזמינים פה במקום הזה, תראו את הקבצים ששיתפתי איתכם ותוכלו להוריד אותם או לשלוח לעצמכם במייל. Yeah. אז זהו, אוקספוט פעילה, גם היום בערב יש לנו ספוט במקום הזה שנקרא וויז, שבו תוכלו למצוא קישור להוריד את המצגת של שזף, אני אשמח מאוד שכולכם תשתמשו בזה, אתם מוזמנים להשתמש בזה בכל מקום אחר שעולה על דעתכם. ואני מאוד אשמח לשמוע פידבק מכם כיוזרים. אני נמצא כאן, וגם אפשר דרך האתר לפנות אליי. תודה רבה על תשומת לב. איפה שמת את זה? אה?
שלום לכולם, שומעים אותי בסוף או שצריך לצעוק? זה כלי יופי. השם הוא שזף, דף הבית הוא פה, אני שזף גם בטוויטר וגם בפייסבוק, ואת המצגת מומלץ להוריד להוקספוט, וכולי הצלחה ליזמים האלה. אפשר גם להוריד את המצגת בכתובת הזאת שעברה אותה גם בסוף, זה bit.ly, שזף, social networks 2012. ביקשו ממני לדבר על רשתות חברתיות, ואני חושב שהעובדה שאפשר לפתוח איתה, היא עובדה שידועה, אני חושב, לכל מי שיודע כרוך טוב, וזה שבין הרשתות החברתיות נחשבת מלכה היום, לפחות מבחינה מספרית, פייסבוק, יורדת להנפיק בשבוע הבא, ומעורבים בה כבר קרוב למיליארד חברים. אם פייסבוק הייתה מדינה, כמו שכתוב כאן, היא הייתה המדינה השלישית בגודלה בעולם, והאזרחים שלה הרבה יותר מאושרים מהאזרחות שלהם מאשר האזרחים של שתי המדינות הגדולות ממנה. זו תופעה מבחינה מספרית שכבר אי אפשר להתעלם ממנה. 500 מיליארד דקות של צפייה בפייסבוק מדי חודש. אבל אני לא יודע כמה אנשים פה יודעים מה זה מיליארד. שולחים, אומרים את המספר מיליארד, מנויים בפייסבוק, או 500 מיליארד דקות צפייה בחודש, אז צריך רגע אחד לעצור ולשאול כמה זה מיליארד. מיליארד, אם אני אספור עכשיו, 1, 2, 3, 4, 5, מתי אני אגיע למיליארד? מחר? שבוע הבא? בעוד חודש? התשובה הנכונה היא, אם אני אספור עכשיו, 1, 2, 3, 4, ולא אפסיק, 24 שעות, 7 ימים בשבוע, אני אגיע למיליארד בעוד 32 שנה. 500 מיליארד דקות צפייה, זה אומר כל כך הרבה דקות צפייה שאף אחד מאיתנו אין סיכוי לספור אותם. 25 מיליארד פריטים שמועלים בפייסבוק מדי חודש. 500 מיליארד צפיות בשנה בדפים של אחרים, וזה רק אם סופרים את הצפיות שמתבצעות בארצות הברית. אם נוסיף את מרבית המשתמשים בפייסבוק, שהם כבר לא אמריקאים, אז כנראה לשלש את המספר הזה. רשתות חברתיות הן לא רק פייסבוק, הן אפילו המעניינות יותר הן אלה שלא רק פייסבוק. אז למשל יוטיוב היא רשת חברתית, עם הרבה מאוד מן המאפיינים של רשת חברתית, אולי במובנים מסוימים אפילו יותר מפייסבוק. 24 שעות וידאו מועלות ליוטיוב מדי דקה. זאת אומרת, בדקה האחרונה החמצתם 24 שעות של וידאו שלעולם לא תראו. 2 מיליארד סרטים שנצפים ביוטיוב מדי יום, זאת אומרת שלא כל המיליארדים של הסרטים האלה שעולים הולכים לאיבוד. 2 מיליארד פעם ביום, זאת אומרת בממוצע 2 סרטים לכל מנוי בפייסבוק שנצפים ביוטיוב מדי יום, וכמו שרוב האנשים פה ודאי יודעים, יש עוד אתרים שיש להם סרטים ביוטיוב מדי היחידה. 4 מיליארד תמונות מוחסנות בפליקר, וכאן כן, למה מחסנים בפליקר? למה מעלים ביוטיוב? למה עושים את כל זה? למה משתמשים ברוקספוט? עושים את זה כדי לשתף חברים. ובפייסבוק יש כנראה פי 6 או פי 8 תמונות שמועלות בהשוואה לפליקר. 95% מן החברות, הקורפוריישנס, הארגונים המסחריים, משתמשים בלינקדאין, בגיוס עובדים. זאת אומרת, זה כבר כמעט הפך להיות חובה להשתמש ברשתות חברתיות כחלק מהתהליך של גיוס עובדים. 1 מכל 6 זוגות שנישאו בשנה שעברה הכירו לראשונה דרך מדיה חברתיים. זה אולי משהו שבעלי סלונה לא רוצים לשמוע, כי יכול להיות שמחליפים פה את הפונקציה של הבעל. בקיצור, אנחנו מדברים על מספרים ששווה להטות אליהם אוזן או להסתכל עליהם. המספרים האלה אפשר לראות גם בצורה דינמית. הכתובת הזאת, הרי לכם אותם זורמים תוך כדי שאנחנו מדברים, ואחר כך הכתובת עומדת לרשותכם. אם נטען את הדף הזה מחדש, אז ב-3,000 השניות מאז שטענתי את הדף הזה, כלומר בערך בחצי שעה, מאז שטענתי את הדף הזה, עשית רק רואה שעכשיו היא פסטה אותה.
לדבר שלו, זה מצוון והספקתי. נערוך. ב-12 שניות, מאז שצלמתי, טענתי לדף וצילמתי, זה 12 שניות, הועלו 140 אלף פרטים בפייסבוק, נשלחו 20 אלף ציוצים בטוויטר, נצפו 400 אלף סרטונים ביוטיוב, הצטרפו כך וכך אנשים חדשים לגוגל פלאס ולפייסבוק, נעשו הפעולות האלה, המספרים, פשוט מספרים מדהימים. המספרים האלה, אני רוצה ביחד אתכם על המספרים האלה, על התופעות האלה ברשתות חברתיות, אני רוצה ביחד אתכם לשאול כמה שאלות. אחרי שאני לא יודע, האם זו אופנה חולפת? אם זו אופנה חולפת, אז תעביר, זה משהו שמתלהבים ממנו הצעירים היום, מחר זה יהיה משהו ששוכחים אותו. אם זו לא אופנה חולפת, אז שווה לשאול את השאלות הבאות. ושש מתוך השאלות האלה, או שבע מתוכן, הן שאלות על באיזה מידה הרשתות האלה מזיקות. האם הרשתות האלה מזיקות לחינוך? האם הן מזיקות להורות? האם הן מזיקות במובן של בזבוז זמן וטמטום? האם הן מזיקות במובן של בזבוז כסף? בזבוז כסף של, למשל, מעסיקים שהעובדים שלהם משתמשים בפייסבוק, או בזבוז כסף למי שהתפתה לקנות את המניות שעומדות למכירה החל מה-18 במאי, כלומר בעוד שבוע? האם הרשתות האלה מזיקות בכך שהן פוגעות בפרטיות? האם הן מזיקות בכך שהן מובילות לניכור ולבדידות? מרוקנות את המשמעות של חברות. תראו, אם הייתם מספרים לי, אני אפילו הייתי מספר לכם לפני 5 שנים שלי יש 900 חברים או שלבן שלי יש 3,000 חברים, הייתם אומרים משהו לא בסדר עם האנשים האלה. למי יש כל כך הרבה חברים? ואתם לכל אחד, יש מישהו גם שלא בפייסבוק? אני אצביר בגאווה, יש 2. יש פה... יש לא, תצביעו כי מצפים אותם. תופעה מיוחדת. צריך לשאול אם הרשתות האלה הן מזיקות או שהן מועילות, האם יש להן תפקיד בזירה הפוליטית. לא יודע כמה מכם יצא לראות את העמוד הראשון של האקלימי בידיעות אחרונות היום בבוקר, ובידיעות אחרונות בחרו לדבר על הסערה הפוליטית של ה-36 שעות האחרונות, לא דרך מה שהכתבים שלהם שמרו, לא דרך מה שהדוברים דבררו, לא דרך מה שבפועל קרה, אלא דרך מה שהיה כתוב בפייסבוק על מה שקרה. וזה הפך להיות האספקלניה שדרכה רואים דברים. אז השאלה היא, הסיפור הזה פוליטי, מזיק או מועיל? אנחנו צריכים לשאול על הסיסמה הזאת שנקראת חוכמת ההמונים, לשאול האם זה חוכמת המונים או שזו טיפשות של עדר. יש מי שרואה את ההמונים כמביאים משהו שלא היה קודם, ויש מי שרואים את ההמונים כמסוכנים, כמדר. ואנחנו צריכים לשאול שאלה שלא יהיה לנו זמן הערב לשאול אותה, אבל היא מעניינת מבחינה תיאורטית, והיא השאלה האם זאת הטכנולוגיה שעושה את כל הדברים האלה, המועילים או המזיקים, והיא קובעת שהם יקרו, זה מה שנקרא דטרמיניזם טכנולוגי, או שהדברים קורים בגלל שהגיע זמנם לקרות, הם יבשים, הקהל רוצה את זה, אנשים רוצים מעגלים חברתיים יותר גדולים, וזה לא הטכנולוגיה, גם אם לא הייתה הטכנולוגיה, מישהו אחר היה ממציא משהו אחר שעושה. זה לשאלות. אני במהלך הערב ארצה לעשות איתכם 4 דברים. ארצה לשאול את השאלות האלה, ארצה להציג נתונים, ארצה להציג כמה מושגים שעוזרים לחשוב על רשתות חברתיות, ארצה להמליץ על כמה מקורות, חלקם ספרים, חלקם סרטים וסרטונים, שכולם רשומים בתוך המצגת הזאת. אז את השאלות ואת המושגים ואת הספרים, מי שרוצה אחר כך הפניות מדויקות, אפשר יהיה להוציא מתוך המצגת, ואני אשתדל לרפרף כמה שאפשר ביותר מהירות כדי להגיע לכמה שיותר מן הדברים האלה. אז אמרנו שהמספרים מרשימים, המספרים הם לא רק של אנשים וחומר ותוכן ופעילות וצפיות והתחברות, הם גם של רשתות חברתיות. זה לא רק פייסבוק ומתחרותיה על המגרש של רשתות חברתיות כלליות, כמו גוגל פלאס ומייספייס, שהייתה פעם מלכת הגיבה ונדחקה, ומחוברים ומקושרים וכן הלאה שהיו פה אצלנו בעבר, זה גם הרבה מאוד רשתות אחרות בתחומים ספציפיים שהיום מעט ננסה למנות אותם. אבל אנחנו מוכרחים להתחיל שוב במספרים המסחררים האלה. 901 מיליון מחוברים בפייסבוק שהתחברו לפחות בחודש האחרון פעם אחת. וכנראה לפני סוף שנה אזרחית נעבור את המיליארד, 3 מיליארד לייקים והערות ביום. זאת אומרת, בממוצע, אחד מכל
שתי נפשות על כדור הארץ, כותבת משהו, לא קוראת, כותבת משהו בפייסבוק מדי יום. 300 מיליון תמונות מועלות בפייסבוק מדי יום. 125 מיליארד חברויות. 125 מיליארד זוגות של אנשים שמגדירים את עצמם כחברים. נתונים לפני שנה על פייסבוק בישראל, ובאוקטובר 2010 דיברו על 3.3 מיליון ישראלים מחוברים לפייסבוק. מספר הזה כנראה גדל מאז, עם איך מקובל להגיד אצלנו, בניקוי חרדים וערבים, זה הרבה אנשים, גם בלי ניקוי חרדים וערבים, זה הרבה אנשים. אם נסתכל על פייסבוק בישראל, אז אחד הדברים המעניינים ביותר היא השאלה של תדירות הכניסה לפייסבוק. דובר על זה שהישראלי הממוצע יש לו עוד כפליים מספר החברים מאשר הממוצע הערבי, כי הממוצע הערבי הוא סדר גודל של 150 חברים בפייסבוק, הישראלי הממוצע יש למעלה מ-300 חברים בפייסבוק, זה ממוצע גם מבלה בממוצע יותר שעות מאשר כל קבוצה תרבותית אחרת. משמע, לא רק שזה מעניין ברמה העולמית, לא רק שזה מרעיד המון עסיקים בכל המקומות, זה כנראה אצלנו עוד יותר חזק. אם נסתכל על ההתפלגות הגילאית, אז גם בישראל, כמו בשאר העולם, זה עניין שהרבה יותר נפוץ בקרב צעירים. הסטטיסטיקה פה מדברת על בני ה-13 עד 15 ואילך בדרכים לא מדווחים, או אלה שמתחת לגיל 13, שפורמלית אסור להם להיות בפייסבוק, אבל תמצאו את כיתה ו' שבה יהיו שני אנשים שלא רשומים בפייסבוק, אז מצאתם כיתה ו' מיוחדת ומוזרה. זה דבר שפשע גם לגילאים צעירים יותר, והקבוצות שבהן קצב הצריכה הוא הגבוה ביותר, דווקא הקבוצות של המבוגרים. ההורים, הסבים והסבתות נכנסים עכשיו לרשתות החברתיות, כי הם יודעים ששם נמצאים הנכדים, ואפשר להיות בקשר איתם. מספרים שהכי מעניינים מסקר של דה-מרקר לפני קצת יותר משנה, זאת התשובה לשאלה מה הסיבה העיקרית בגללה אתה גולש ברשת החברתית. והישראלי הממוצע, לפחות כמו שמיוצג בסקר הזה, אומר, אני גולש בפייסבוק כדי להיות בקשר עם חברים. זאת אומרת, זה כלי חברתי. התשובה לא מתייחסת לתוכן, היא לא מתייחסת לפעילות, היא מתייחסת לקשר עם חברים. חשוב להדגיש שפייסבוק היא אומנם ענקית, ויש פה רק אחד או שניים שאינם מחוברים בפייסבוק, אבל היא בהחלט לא יחידה. למשל, אפילו בישראל, יוצאי ברית המועצות לשעבר, רבים מהם פעילים מאוד ברשתות חברתיות של מי שאינם יוצאי ברית המועצות לשעבר, אפילו לא שמעו עליהם. יש פה רשומים באוטו-פלסטיקי או בקונטקט? יש פה שניים, לבמה, הם בטח במיוחד. יש פה אנשים ששמעו על אוטו-פלסטיקי וקונטקט קודם, יש פה אנשים שלא שמעו על אוטו-פלסטיקי וקונטקט. אז הנה, יש עולם שהוא כנראה מרכז החיים באנשים מסוימים, כמו שפייסבוק מרכז החיים לאחרים, לא מוכר למי שיושב ממש לידיים, מי שבא לשמוע וואו דברים מעניינים ביחד איתם. הרשתות החברתיות הן, אם כך, לא רק גורם מחבר, הן גם במובנים מסוימים, הנה דוגמה, גורם מפריד. אם זה מה שקורה לדוברי רוסית, זה גם קורה לדוברי ערבית, שרבים מהם נמצאים ברשתות החברתיות, זה המתנה מ-40, יש בהלאה, יש קצת רחק, יש באחרים. הרשתות החברתיות הן דבר אוניברסלי, אבל לאו דווקא מאחד. אחת השאלות המעניינות ביותר כשחוקרים רשתות חברתיות, זה לחקור את הדבר הזה שנקרא קשרים. מה הקשר ביני ובינך, מה הקשר בינך ובינו, ואחת ההבחנות המעניינות בחקר הקשרים היא ההבחנה בין קשר שהוא מגשר, כלומר עובר הבדלים, לבין קשר שהוא מחבר, כלומר יוצר הבדלים עם מישהו אחר. נחזור להבחנה הזאת עוד מעט. הטבלה הזאת היא קטנה מכדי שאפשר יהיה לקרוא אותה, אני רוצה להריץ פה כמה דברים. אפשר להשוות את רשתות החברתיות השונות, ביניהן פייסבוק ומייספייס וגוגל פלאס ולינקדאין וטוויטר, על פני הרבה מאוד ממדים. אפשר גם לראות כל מיני רשתות, כמו למשל, רשתות שעוסקות בתכנון אירועים. גם אנשים אישרו את הגעתם לאירוע הזה באיבנט של פייסבוק? בערך חצי, יכול להיות מספר די גדול של אנשים השתמשתם בפייסבוק כדי לאשר, לתכנן, לארגן או לסדר את האירוע הזה.
כמה אנשים עשו צ'קים בפייסבוק הערב אחרי שהגעתם לפה, או בלינקדאין, יחסית מעט, זה רק פונקציה של רשתות חברתיות שמתפתחת. אז הנושא של ניהול, ניהול של אירועים הוא נושא אחד. הנושא של שיתוף במסמכים, כמו הוקספוט וכלים אחרים שעוסקים בשיתוף במסמכים בקולבורציה, בשיתוף פעולה בכל מיני צורות, גם הוא שדה של כלים שהם רשתות חברתיות, כי מי שאתה משתף איתו מקושר איתך באיזשהו אופן. סוג שלישי של רשתות חברתיות, אלה רשתות חברתיות שמשמשות לתמוך ב-review, במתן חוות דעת וביקורת על מוצרים ושירותים, אתרי ענק עם עשרות מיליוני משתתפים כמו Opinions, Amazon, Yelp, City Search, Advisor וכיוצא בהם. יש צמיחה באתרים שמטרתם גיוס כסף וארגון תמיכה פוליטית או ציבורית. התחום הזה בארץ עדיין יחסית איטי, אבל בעולם כבר תפס תאוצה גדולה מאוד, ואתרים כמו Causes ותומו ושיפינג וצ'יינג ועוד הם שייכים לתופעה הזאת. רשתות שהן לוקיישנס, שהן עסוקות בעיכול, בסימון איפה אתה נמצא, שמענו פה בתיאור של הוקספוט, שגם הוקספוט עושה את זה, אבל הסיפור הזה של לוקיישן בייסט אומרים בקרנות הון סיכון, במקומות אחרים שבהם מתכננים את ההשקעות הקרובות, זה כנראה הדבר הבא שהולך לקרות בשנים הקרובות, ואם תסתכלו פה על המספרים, מדובר שוב בעשרות ולפעמים מאות מיליונים של משתתפים, כי יותר ויותר מאיתנו מתחברים אל הרשתות החברתיות האלה באמצעות כלים שהם ניידים ושיש בתוכם GPS, זאת אומרת הם יודעים איפה הם נמצאים. אתרים של שאלות ותשובות, כמו Yahoo Answers, Wiki Answers, Quora, Ask Me, Let's Connect ואחרים, הולכים והופכים להיות המקום שבו אנשים מקבלים תשובות לשאלות שמתחילות אותם. כואב לי פה, אני מתעניין בדבר ההוא, אני תוהה על השאלה השלישית. ביהו אינסרס לבד, אתר שאנחנו עושים עבודת מחקר עליו, ביהו אינסרס לבד נענו כבר למעלה מיליארד שאלות. מיליארד שאלות זה הרבה. מיליארד פעם מישהו תהה וקיבל תשובה באתר הזה ממישהו שבדרך כלל באיזשהו אופן מקושר אליו חברתית, אבל בדרך כלל הוא לא מכיר אותו. אתרי שיתוף תמונות הם סוג של קבוצה כזאת, אתרי שיתוף וידאו הם סוג של קבוצה כזאת, אתרים של משחק הם סוג של קבוצות כאלה, אתרים שעושים אינטגרציה לאתרים האלה, זאת אומרת, אתרי אינטגרציה לאתרים האלה הם גם כן משפחה של רשתות חברתיות. המטרה היא ברשימה של הטבלאות האלה היא להגיד, זה קורה הרבה לא רק עם הרבה אנשים, זה קורה הרבה גם עם הרבה מאוד מיזמים ויוזמות, והנתונים פה, מי שרוצה להתכנס יותר לעומק, ברשותכם. אני לא חושב שיש מישהו פה בקבוצה שלא ראה דף של פייסבוק מימיו בתצורה הישנה או בתצורה שכוללת טיימליין. אצל כולם נמשך את העין שמאלה לפינה למעלה לראות אם יש נקודות מתאימות עם המספרים האלה, אם יש משהו חדש, כי אנחנו כבר לא יכולים לקרוא את הנוסטים, כי הנוסטים עצמו כבר הולכים יותר מדי, וכולם יודעים שהמספרים שיש פה כוללים נתונים על חברים ומסרים ולייקס וקומנטס ובקשות וקבוצות והזמנות, איזה מין כרטיס ביקור, תעודת זהות מספרית שמתעדכנת כל הזמן ושיש בה המון עניין שאפשר למפות אותה. אחד הדברים המעניינים ברשתות חברתיות זה שהולכות וצומחות אפליקציות והולכת וצומחת התרבות של השימוש באפליקציות האלה שמאפשרת לצייר בצורה גרפית סטטית ולפעמים גם בצורה דינמית את מה שהמספרים האלה מספרים, מי מדבר עם מי. החוף המזרחי בארצות הברית מדבר עם החוף המערבי. בתוך ליבה של יבשת אפריקה, אף אחד לא מדבר עם אף אחד. בתוך אסיה, המקומות הפעילים זה המקומות האלה. אפשר לעשות את זה ברמה גלובלית, אפשר לעשות את זה ברמה הרבה יותר לוקלית, נתונים שמאפשרים לנו לקבל תמונה לפעילות החברתית, תמונה גרפית שעולה מתוך המספרים האלה, שקודם יכולנו רק לנחש. זה פייסבוק. חוץ מפייסבוק יש טוויטר, כמה? מצייצי טוויטר יש פה, כבר סדר גודל של פחות משליש, אולי אפילו רבע. טוויטר פעילה מאוד לבני הגיל הממוצע שנמצא פה בחדר במערב אירופה, בצפון אמריקה, משום מה טרם או לא הגיע ארצה בעוצמה כזאת. זה מעניין, זה מעניין שבארץ יש הרבה מאוד עניין בטוקבקים והרבה פחות עניין בבלוגים, הרבה מאוד עניין בפייסבוק והרבה פחות עניין
בטוויטר. אני יכול לספר לכם שלגבי שאר העולם, הסיפור של טוויטר הוא מרתק, לא רק בגלל שהוא מעסיק כל כך הרבה אנשים, אלא גם בגלל שמתוך טוויטר עולים נתונים תרבותיים, כמו למשל, כל העולם של מה שאפשר לחלץ מתוך sentiment analysis, מתוך ניתוח של הלכי הרוח המובעים בציוצים בטוויטר, מאחר שבטוויטר מצויצים מאות מיליוני ציוצים ביום. זאת אומרת, מאות מיליוני פעמים ביום, מישהו טורח לכתוב, הייתי פה, נהניתי, אכלתי את זה, אהבתי, פגשתי את ההוא, אני שונא אותו, זה מעניין אותי, את זה כדאי לכם לראות. מאחר שהציוצים האלה הם כה רבים, הם הרבה יותר רבים מאשר מספר האנשים, אז מדובר בהזדמנויות בלתי רגילות לתחזיות בשדה הפוליטי, בשדה הכלכלי, בשדה של בריאות הציבור ובהקשרים אחרים. הסיפור של טוויטר הופך להיות, והמיפוי של הציוצים מתוך טוויטר, הופך להיות תעשייה גדולה וחשובה. אנחנו מדברים פה על אהבת, לא אהבת, אנחנו מדברים על מה שנקרא טוויטר סנטימנט אנליסיס, או ניתוח לקראת הרוח, כפי שהם מתבטאים בציוצים. סוג שלישי של רשתות חברתיות, פורסקוור, כמה אנשים פה בפורסקוור. מפתיע אותי, יותר ממה שחשבתי, אני רואה לפחות 30 ידיים מורמות, אבל אף אחד לא עשה צ'קים עכשיו, אני יודע שבדקתי. אגב, המיור של סלון נמצא פה בפורסקוור? לא. פורסקוור ובכלל האתרים האלה שעוסקים בלעשות צ'קים ולתת אחר כך הנחות או אטרקציות אחרות, גם זו פעילות גדולה, גם היא חברתית ועסוקה ביצירת קשר עם מי שנמצא איתך באותו מקום או עם מי שאתה רוצה לדעת איפה הוא נמצא, רשימת החברים שלי בפורסקוור. יש פה מישהו שלא משתמש בווייז? אולי, שימו לב, יש יותר לא משתמשי ווייז מאשר לא משתמשי פייסבוק, אבל גם זה מיעוט קטן, וווייז זו רשת חברתית. גם שאני לא אוכל זו יכולה לדבר. ווייז זו רשת חברתית בכל כך הרבה מובנים, גם במובן של לברר מי נמצא איפה מבחינת פקקים, גם במובן של ליצור את המפות ולעדכן אותן, גם במובן של לשמש לחברה אחד לשני כשנמצאים בנסיעות ארוכות. הסיפור הזה של ווייז מן הזווית הזאת מוכר להרבה אנשים, אני לא יודע אם כולם מכירים את העובדה שההיסטוריה של השימושים בווייז נשמרת לזכותך ולחובתך והיא עשויה לעניין מישהו בטווח הארוך. והמיפוי הזה של איפה היית, היכולת לעקם איפה היה בעלים של הטלפון החכם לאורך זמן, יותר מאשר יומן עבודה או יומן נסיעות של רכב ששייך לארגון, המיפוי הזה הוא מרתק, וזה שלפחות חלקים הם נותנים לרשות החברים, גם הוא מרתק. מבחינה כלכלית, הרשת החברתית הכי מעניינת, כנראה אפילו יותר מעניינת מפייסבוק, זו הרשת שנקראת לינקדאין. כמה אנשים פה יש להם כרטיס בלינקדאין? כל מי שמחפש עבודה או חושב שהוא יוצא לחפש עבודה בעתיד הקרוב, והמספרים שאפשר לראות אלה המספרים שלי בלינקדאין, מספרים של מי החבר שלך, מי החבר של החבר שלך, כמה חברים יש לחברים של החברים שלך, כמה חברים יש בשלוש דרגות של דילוג ממך. הנתונים האלה אפשר לפלח אותם למי שחבר בלינקדאין ודאי מוכר, אפשר לפלח אותם באופן גיאוגרפי, לפי תעשייה, לפי תחום עיסוק, ואפשר באמצעות הכלים האלה להשיג את מה שאנשים קוראים לו, זה לא linkedin.com, זה protection.com. זה מערכת שמאפשרת למצוא מישהו שיביא עליך בפני מעסיק פוטנציאל. אז אנחנו צריכים לשאול, מה נעשה עם הטכנולוגיה הזאת? ולפני שנשאל מה אנחנו נעשה עם הרשתות האלה, טוויטר ולינקדאין וווייז ופוסטוור ופייסבוק וכן הלאה, לפני שנשאל מה נעשה איתם, לפני שנציב את השאלות שהתחלתי איתם, אני רוצה לשאול האם אנחנו בכלל מבינים אותם. הקריקטורה הזאת צוירה לפני כמעט 20 שנה, בשנה הראשונה של התאזרחות האינטרנט, מצויר פה כלב ותיק, כבר כמה חודשים באינטרנט, מספר כלב חדש, זה מקרוב בא, הוא אומר לו, תשמע, באינטרנט אף אחד לא יודע שאתה כלב. והסיפור הזה של לפני 20 שנה, שבו הקריקטוריסט מאפיין את האינטרנט כמקום שבו האנונימיות וחוסן הקשר, הניכור והבדידות הם התופעה הכי חשובה,
הוא מרתק, בגלל שזה מספר עד כמה בימיה הראשונים של הרשת לא הבנו בכלל מה היא עושה. בפועל, אם נרצה לציין קריקטורה שמספרת את הסיפור האמיתי, אנחנו צריכים לספר לא על כלב עתיק שמספר לכלב חדש שבאינטרנט אף אחד לא יודע שאתה כלב, ואנחנו צריכים גם לעדכן את הבוגר של המחשב ממסך קומבילה ללפטופ, ולצייר את הקריקטורה מחדש עם כלבים קצת יותר צעירים ועם לפטופ, אבל אותה פוזה, הסיפור אומר ברשת יש לי מאות חברים ויש עוד אלפים שיודעים איפה אני נמצא, והסיפור הוא לא שאף אחד לא יודע שאני כלב, הסיפור הוא שכולם יודעים בדיוק איפה נמצאת כל קרצייה. הקריקטורה המותקנת הזאת אפשר לעדכן אותה עוד שלב. בשלב השלישי, הפעם נצייר לא באמצעות כלבים, אלא באמצעות חתולים. שוב, באותה פוזה, החתול הוותיק מטיף לחתול הצעיר, והחתול הוותיק מספר לחתול הצעיר איזה יופי, מחת את הכלב לי. הסיפור של שלושת הקריקטורות האלה הוא סיפור שאומר, מי שצייר את הקריקטורה הראשונה חשב שהוא מכיר טכנולוגיה, אנחנו היום חושבים משהו אחר לגמרי. הוא חשב שהאנונימיות זה הסיפור, ומה שאנחנו רוצים לברר זה רשתות חברתיות, שאם יש להן מושג אחד משותף מרכזי, זה המושג של חוסר אנונימיות. זה המושג של איזשהו קשר לקבוצה של אחרים ואיזושהי התייחסות, לטוב או לרע. ולגב זה, ואני אגיד שכדי שנענה על הטכנולוגיה בצורה מסודרת, אנחנו צריכים לשאול שאלות שהן קצת יותר עמוקות מאשר רק לספור ראשים. גם כדי שנשאל את השאלה האם שווה להשקיע בהנפקה הזאת של פייסבוק בשבוע הבא, נצטרך לשאול יותר מאשר רק שאלות לגבי מספר האנשים. ורשימת המושגים שפה היא רשימת מושגים ראשונה, אני לא מספיק להגיע לכולם, אבל לפחות אציין אתכם ברשימה, של מושגים מקצועיים שחופרים קצת יותר מ-10 סנטימטר מתחת לפני השטח בניסיון להבין מה הן רשתות בכלל, מה הן רשתות חברתיות ואיפה רשתות חברתיות מתחילות לשחק בסביבה מקוונת, בסביבה של אינטרנט. כיוון שכמעט כולם פה פעילים ברשתות חברתיות, הסיפור הוא לא לספר לכם על מה אפשר לעשות בפייסבוק או מה ניתן לעשות בלינקדאין או איך אפשר לנווט עם ווייז, הסיפור הוא לשאול מה אנחנו יכולים להגיד על רשת כזאת או אחרת שהוא חכם, שהוא מאפשר לנו לנבא או לחזות, שהוא מאפשר לנו להתחיל לענות על השאלות שהתחלנו איתן, השאלות לגבי נזק, תועלת, מדיניות וכן הלאה. מושג הרשתי הראשון שאני רוצה להציג הוא מושג שאני מניח שרוב האנשים לא מכירים, מי פה לא שמע את המושג PageRank קודם? שלושה אנשים צ'יק צ'אק, זה השם המסחרי, האלגוריתם שעשה את גוגל כל כך מרכזית. זה האופן שבו מודדים את הקשרים בין אתרי אינטרנט שונים, והקשרים האלה הם שמנבאים את סדר התצוגה כשאנחנו מחפשים משהו. מה שאמרתי עכשיו היה נכון. PageRank הייתה הדרך שבה נמדנו את הקשרים בין אתרים. PageRank מייצגת בצורה מסחרית רשתות של קשר בין עמודים. הפרצופים המחייכים האלה זה לא אנשים, זה עמודים, זה הרשתות של תוכן. אחד הסיפורים המרתקים שקורים באינטרנט בשלוש השנים האחרונות זה ההחלפה של PageRank, ההחלפה של רשתות של קשר בתוכן, זאת אומרת, השאלה מי יש לו קישור למי, מי מצביע על מי, החלפה שמתרחשת בקצב גובר והולך במנגנון אחר, אפילו בתוך גוגל. אנחנו בערך בשקף ה-30 של ההרצאה הזאת, תשימו לב שעד בשקף הזה לא הזכרתי את גוגל. דיברתי על אינטרנט חצי שעה ולא הזכרתי את גוגל. ועכשיו פתאום אני אומר לכם, תראו, גם גוגל הולכת והופכת להיות רשת חברתית. גם גוגל הולכת ומחליפה את המנגנונים שהיו קשורים רק לתוכן במנגנונים אחרים שקובעים את התוצאות של מה שאנחנו מחפשים, בהקשר למה שהיא, גוגל יודעת עלינו ועל החברים שלנו, ועל הקשר שלנו לחברים שלנו. מושג שמרחף על 57 סיגנל, זה אומרים שלגוגל יש מספר גדל והולך של נתונים על כל אחד ואחד מאיתנו כמשתמש, היא נותנת את הנתונים האלה כדי לטייב את תוצאות החיפוש, והנתונים האלה הם נתונים חברתיים. תוצאתם, תוצאת השימוש בנתונים האלה, היא שהתוצאות של חיפוש בגוגל הולכים ונעשים תוצאות יותר ויותר אישיות. איפה האנונימיות הזאת שבה באינטרנט אף אחד לא יודע שאתה כלב? פרח עם הציפור, לא קיים יותר.
בגוגל אנחנו כבר נמצאים במצב שבו אם שני אנשים יחפשו אותו דבר, יקבלו דברים מאוד שונים בהתאם למה שיודעים עליהם ועל קשריהם החברתיים. מי שרוצה לקרוא על זה יותר, מוזמן לקרוא בין השאר את ספרו הסיטרי של אלי פריזר, שבו הוא מנתח את הסיפור הזה של גוגל, כשמישהו מחפש על מצרים בגוגל, אחד מקבל תוצאות פוליטיות, השני מקבל תוצאות שקשורות לתיירות, הם מחפשים באותה שנייה אפילו מאותה כתובת. וההבדל נובע ממה שידוע על מנוע החיפוש על המחפש. אנחנו הולכים והופכים להיות יותר ממוקדים ברשת החברתית שלך ושלך, גם בהקשר של דברים שנראו עד לא מזמן אוטומטיים. את פייטריאן הולכת ודוחקת מערכת של סטטיסטיקות אחרות. כמה אנשים פה לא שמעו על אדג'רנק? אדג'רנק זה, לעומת זה שרוב האנשים שמעו על אדג'רנק, אדג'רנק זה הפתרון של פייסבוק שקובע מה יוצג בניוספיד קודם ומה יוצג בכלל. אוסף של נתונים שמתייחסים לקשר שלך עם כותב הידיעה. לי יש, לא יודע, 700 או 800 חברים בפייסבוק. אלה שקרובים אליי, שאני נוהג להקליק לייק או לתת קומנט או כשהם מופיעים בריליישנשיפ שלי או מאיזו סיבה אחרת קשורים אליי, ההודעות שלהם תופעלה בתדירות יותר גבוהה במקום יותר גבוה בגלל שהאדג' רנק יותר גבוה. כשהאדג' רנק הולך ודוחק את הפייג' רנק, אז כל עולם הידע שלנו משתנה. הוא הופך יותר ויותר עולם ידע שמוכתב על ידי חבריו. לימור לי מחבריך ואומר לך מה אתה יודע. לא בגלל שאני יודע משהו על חבריך, אלא בגלל שמה שתדע הוא פונקציה של חבריך. הסיפור הזה של רשתות קיים בעולם הפתוח, כמו בפייסבוק, הוא קיים גם בתוך ארגונים שעסוקים יותר ויותר לא רק בשאלה מי אתה ומה אתה יודע, אלא מי החברים שלך, מי אתה בקשר, מי קובע כך, מי אמר. הכלים למיפוי רשתות הולכים והפכים להיות מעניינים בכל מיני הקשרים, ולכן המושגים המקצועיים של הגדרת מה זה רשת, איך היא עובדת, מתי היא יציבה, הולכים, זה מדע שהולך והופך להיות מדע בעל חשיבות בלתי רגילה. למשל, השאלה איזה מין רשת מובנה כדי לייצר תוצאה יותר יעילה. כאן יש דוגמה לשאלה איזה מין רשת נרצה לבנות כדי לייצר רשת של חיבורים לחברת תעופה שרוצה לקשר כמה עשרות ערים. האם אנחנו רוצים לייצר את הרשת בצורה רנדומלית, או שאנחנו רוצים ליישם איזשהם כללים קצת יותר חכמים, כמו שנקרא רשתות שלהם scale-free. יש עולם שלם של כלים מתודולוגיים, מתמטיים, מיפוליים, שעוזרים לנו לענות על שאלות של תכנון רשת. אחד מהמתמטיקאים המובילים של דורנו, חוקר בשם אלברט ברנשי, כתב ספר, עומד עליכם את הכריכות שלו, שהספר הוא אב מכר היסטרי, הוא נחשב ברנשי, נחשב המדען הכי מצודק בדורנו. הספר עוסק בשאלה איך נבנה רשתות כך שהן תהיינה שרידות, שהן לא תיפגענו, שהן לא תיפולנו. מושגים של קישור מועדף, scale free, מושגים אחרים שלא אצלם, זה לא מושגים ששומעים עליהם בקוסטירה, אבל אני חשוב לי להזכיר אותם. זה השאלה, למשל, האם כאשר הרשת בנויה כך, כשאנשים מתחברים אליה, הם מתחברים אליה בצורה רנדומלית, או שהם מתחברים אליה אל מי שכבר מחובר הרבה. אחד מהממצאים המעניינים של ברבאשי, ממצא שחזר על עצמו ברשתות מכל מיני סוגים, הוא שברשתות בכלל חלה התופעה של העני נעשה עני יותר והעשיר נעשה עשיר יותר. תתחילו לבנות רשת כלשהו. רשת של חברים בפייסבוק, רשת של אלה שעושים לייק לפעילויות של וויז, רשת של מי שמתחבר לפעילות פוליטית. אתם תראו שההתחברות היא אל הצמתים המרכזיים והצמתים הפריפריאליים, אלה שנמצאים רחוק, ימשיכו להיות רחוקים, ימשיכו להיות חלשים. העשירים מתעשרים והעניים נעשים יותר עניים. זו תופעה שנקראת קישור מועדף והיא מרתקת. כשאנחנו באים להסתכל על כל מיני רשתות, אז בואו נסתכל על כל מיני רשתות. למשל, הרשת שמעניינת אותנו היא הרשת של פופולריות, Who's Who או Who's Nobody. מאיזה מדף תורידו ספר? התגובה היא כמעט אוטומטית. ברור שיעניין אותי מי שכבר אני יודע שיש לו הרבה חברים. אז התופעה הזאת של להשפיץ מי יש יותר חברים, שהיא תופעה בסך הכל הרסנית.
מי פה חושב יש יותר מיני חברים בנוספים שלהם, יש לו בעיה עם יותר מדי, כן, ככה אני מגיד בשביל הרגעיה. הסיפור הזה של יותר מדי חברים מצד אחד, וכולנו ממשיכים לעשות את זה, קשור לעניין של רשתות. אז מהר דוגמאות לכמה רשתות, את הטכנולוגיה הזאת של רשתות, אפשר ליישם לפקר של בלשנות, של קשר בין מילים ושימושים. אפשר ליישם את הנושא של רשתות. הבטיחו לכם בהזמנה לאירוע הזה לדבר על רשתות חברתיות ואמפירה, נכון? זה מה שהיה כתוב למעלה. אז הצטרפתי ואמרתי, יש גם סוג של רשתות חברתיות. אמפירה, יש דירוג של אמפירות המובילות בפייסבוק, ויש אפילו אתר שכל עיסוקו לנהל את השפיעה בצורה חברתית, לעשות סושיאל דרינקינג. אבל רשתות הן לא רק עניין של בידור או כיף, רשתות הן גם עניין של תקשורת, מה אנחנו אומרים ולמי. יש לנו היום בפייסבוק את הכלי הזה שנקרא לייק, שאגב יותר מומצא בשבילו מושג עברי אטרקטיבי, לאגדל. ללקק, ללייקק. ואנחנו רואים שיש עוד הרבה מאוד אמוציות, הרבה מאוד תגובות, רגשות, סנטימנטים שהיינו רוצים לבטא, והנחמד אם היו לנו עוד אייקונים לבטא. זה מעניין שנרצה להיות יכולים להעשיר את השפה של רשתות בגלל שיש כל כך הרבה רשתות. חקר הרשתות המודרני התחיל לפני יותר מ-50 שנה במחקר שרבים פה, בטח שמעו עליו, המחקר של מילגרם ושש דרגות ההפרדה. העובדה שאפילו בחברות גדולות מאוד כמו האמריקאיות, יש בסך הכל מספר קטן של צעדים שצריך לעבור, של קשר, כדי להגיע ליעד שמאוד מאוד מרוחק. פה יש סרט, אין לנו זמן להראות אותו, אני ממליץ לכם להציץ בו בזמנכם החופשיים, ששואל האם רשת של קשרים ארוכה יותר היא יותר יעילה או פחות יעילה. האם יש בה יותר סתימות? כולנו שיחקנו בגן את משחק הטלפון, והאורך של הרשת, לפחות נדמה לנו, כמעט מבטיח שמסרים יתעקמו, יתקלו בדרך. ממליץ להסתכל על הסרטון הזה, ממליץ גם לחשוב על, בהקשר הזה של שש דרגות הפרדה והמחקר של מילגרם, ממליץ למי שרוצה לקרוא קצת יותר, ספר עדכני של חוקר אמריקאי בשם דנקן ווטס, ספר שנקרא Six Degrees of Separation. אולי יש פה מתמטיקאים בקהל שמכירים את הסיפור של ארדוש. ארדוש היה מתמטיקאי הוביל של המאה ה-20, נפטר לפני כמה שנים, והמתמטיקאים בעולם כולם מדרגים את עצמם במספר ארדוש, מספר שאומר כמה צעדים צריך לעבור של אנשים שאני עבדתי איתם, שהם עברו עם מישהו, שהם עברו עם מישהו, עד שאני מתקשר לארדוש. אנשים מדרגים את ההיררכיה שלהם על פי הרשתות האלה של דרגות הפרדה. דרגות הפרדה מרתקות בגלל שעימים גם לפני 50 שנה, מצא שכל החברה האמריקאית אפשר למפות בשש דרגות הפרדה או פחות. זאת אומרת, מישהו ממעמד אחד, בקצה גיאוגרפי אחד, עם עבודה מסוג אחד, צריך לא יותר משישה קשרים כדי להגיע למישהו אחר, בקצה גיאוגרפי אחר, במעמד חברתי לגמרי יותר. כשממפים את כל 750 מיליון החברים בפייסבוק בעת שהמחקר הזה נעשה לפני כחצי שנה, בפייסבוק המספר הזה קוצר בכמעט 15%. זה כבר לא שיש דרגות הפרדה, זה כבר 4 ו-3/4 דרגות הפרדה. זה אומר שאנחנו חיים בעולם שהולך ונעשה יותר אינטימי. אנחנו חיים בעולם שהולך ונעשה יותר צפוף. אנחנו חיים בעולם שבו הפערים הולכים ומצטמצמים. די אמרתי אם זה טוב או רע, אבל מבחינה מספרית, אלה מספרים על פני מאות מיליונים של אנשים שצריכים להרשים אותם. ירדה מכמעט 6 ל-4.74. אני ממליץ על ספרם של קריסטקיס ופאולר, הספר תורגם לעברית, נקרא מחוברים לעברית, באנגלית הוא נקרא קונקטד, וקריסטקיס ופאולר, שהם חברי סגל במחושבים להבר, עוסקים בהרבה מאוד רשתות והתכונות שלהם. הם למשל אומרים, בואו נמפה מי הם המגניבים בתיכון. במחזור של 100 או 300 תלמידים בבית ספר תיכון,
אנחנו יכולים לזהות את הבנים ואת הבנות, או את החברים בתנועת נוער, את שלא חברים בתנועת נוער, תלמידים הטובים או לא, לא טובים, ולראות איזה אופי יש לקשרים שביניהם. בתוך איזשהו רשתות בעולם שבו יותר ויותר מהזמן אנחנו מבלים בכלים שמבטאים את הרשתות, הוא ניתוח מעניין. למשל, עוסק שריפה לעובדים בבית ספר לרפואה ובעבר, הם אומרים, הרשתות האלה משפיעות דברים מפתיעים, כמו למשל על השמנה. לא רק שמי ששמן יש לו חברים שמנים, ומי שרזה יש לו חברים רזים, אלא גם מי שיש לו חברים שיש להם חברים שהם שמנים, יש לו סיכוי הרבה יותר גדול להיות שמן. ועוד יותר מזה, מי שיש לו חברים בעלי שומן ממוצע, שהחברים שלו משמינים, התוצאה תהיה השמנה שלו. יש פה סרטון שאפשר לראות אותו, סרטון שמשווה בין הנקודות הצהובות והירוקות, והוא מראה איך אנשים בעלי עובי גוף דומה הולכים ומתקמצים ביחד, הולכים ומתרחקים מאנשים בעלי עובי גוף שונה. זאת אומרת, רשתות זה לא רק עניין של תנאי וכיף, זה גם עניין של בריאות, רשתות ובריאות, השמן והרזה. עוד יותר מעניין, שמחה וששון, שמחה ועיצבון. הכחולים פה זה השמחים, הירוקים זה העצובים. אנחנו רואים איך שמחים נמשכים אל שמחים, ועצובים נמשכים אל עצובים. אחת מההצעות הן, אתה רוצה לסמוך קבוצה של החברים של שמחים, אתה רוצה להגיע קצת סביבה, תתרחק. ההתקבצות הזאת, או בהליכי הגיבוש, הקריסטליזציה של חלקים ברשת, הם מעניינים. פה יש מפקר גם כן של קריסטליק ספאבר, עם סרטון מרתק, מסתכל עליו, שמסתכל על התופעה של הגל, המדיקה הווייב, באצטדיונים. יושב באצטדיון ואתה רואה את המצוות גדול, אתה רואה את האנשים בענך אחד באורך היציעים, כולם קמים ומריעים ומתיישבים, ואלה שידם קמים ומריעים ומתיישבים, ואלה שידם קמים ומריעים ומתיישבים. מסתבר של הרשת הזאת, של העברת ההתנהגות, שאף אחד לא תזמר אותה, אף אחד לא מנהל אותה, יש לה התנהגויות רשתיות שאפשר ממש לבטא בצורה כמותית. פה יש סרטון מרתק שמראה את המקום היחיד בעולם שבו גילו תופעה של ווייב שהולכת נגד כיוון השעון. בדרך כלל היא הולכת עם כיוון השעון. והניתוח של השאלה די מעניינת, איך יוצרים בקרב קהל של 40 או 60 או 80 אלף איש, איך יוצרים התנהגות של ההפך מן המקובל, נמצאת פה הקישור פה, אתם מוזמנים לעיין. רשתות כוללות את ההתנהגויות של קבוצות כדורגל ורכישות השחקנים, הן כוללות את שיתוף פעולה בין אנשים שנמצאים בקבוצות מחקר בתחומים שונים, רשתות כוללות גם את מה שאני מניח שרוב האנשים לא מכירים, וזה התופעה של ממים או מימס, הרעיונות שמדבקים לאורך רשתות, כמו, יש פה מישהו שלא ראה את התופעה הזאת בשנה האחרונה של זה מה שאני, זה מה שחברים שאתם חושבים שאני, זה מה שעובדים איתי. ויש את המם הזה בהקשר של מוזיקאים, ובהקשר של מעשני חשיש, בהקשר של מהנדסים, ובהקשר של מהנדסי SEO וכיוצא באלה. הרעיון ניצת באיזשהו מקום ועובר לאורך הרשת. כמו בפרסומת ההיא של משרד הבריאות, החבר של החברה של החבר של החברה שלך, הרעיון יכול להיות רעיון גרפי, הוא יכול להיות מחלת מין מדבקת, הוא יכול להיות משהו אחר. המים של להדביק את הפרצוף של נתניהו גם בניצחון של מכבי וגם בהקשרים אחרים, הרעיון, התמונות, למשל התמונה הזאת של ברג'יל שמדבקות, גם אלה תופעות שמתרחשות ברשתות החברתיות ומדביקות את הקשר בין אנשים. ההדבקה של הממים האלה ספציפית הפכו להיות נושא למחקר, והניפוי שלהם שאומר זה נדבק ככה, כמו זיקוקים מהסוג הזה ולא באופן אחר, למשל לא באופן של רשת חיבורים, הוא היום מתחבר. את המחקר הזה אני הכי אוהב ורוצה להפנות אתכם אליו. מישהו לקח את כל 85 מיליון המינויים בפייסבוק שהזדהו כנמצאים ב-relationship. מתוך כשחברו את זה, זה היה 600 מיליון. מתוך ה-600 מיליון מנויים בפייסבוק, 85 מיליון הזדהו כנמצאים בקשר, וכשאתה מזדהה כנמצא בקשר כזה או אחר, אתה גם מזהה עם מי אתה נמצא בקשר, וניפו את רשת הקשרים. ורק בשביל לתת לכם טעימה
אולי לגרום לחלק מהאנשים תיאבון ללכת לקרוא את זה. מה לדעתכם אורך הקשר? דיברנו על 6 בימים של מילגרם, 4 ב-2011 בפייסבוק. מה לדעתכם אורך הקשר הממוצע בין שתי תחנות באוסף הכישורים של כל האנשים בפייסבוק שהזדהו כנמצאים בקשר? האורך הממוצע פה הוא של 15 דרגות. זאת אומרת, כשמדובר ברומנטיקה, אנחנו מדברים על פריסה הרבה יותר גדולה. זורים את החבר של החברה, של החבר של החברה, זו רשת הרבה יותר ארוכה. מספרים האלה, בניתוח של הרשת הזאת, נותנים לנו תמונה על החיים החברתיים שלנו, שאולי לא חשבנו עליהם קודם. עוד רשתות למיניהם. אני רוצה לעזור את התמונות של הרשתות ולהתחיל לדבר על כמה כלים למדוד את הרשתות. הכלי הכי נפוץ היום זה הכלי של למדוד מוניטין. אמרנו, אם חשוב לדעת מי הם חבריך, אז חשוב לדעת כמה אתה משפיע על חבריך. כמה העובדה שלחשת משהו למישהו בכלל עשתה איזשהו אימפקט. באיזה אופן העץ הזה שנפל ביער היה מישהו ששמע אותו. כתבתם סטטוס. יש פה מישהו שכתב סטטוס ב-24 שעות האחרונות בפייסבוק? יש פה איזה אחד או שני, נכון? כמעט כולם. השאלה כשכתבתם סטטוס, השאלה למה לא שלחתם אימייל? כתיבת הסטטוס והסימון של הלייק נועד ליצור או להשיג איזה שהם מעגלים ברשת החברתית, איזה שהם מעגלים בקבוצת האנשים שחברים אתכם ואולי גם בקבוצת האנשים שחברים באלה שחברים אתכם. ואת המוניטין האלה אנחנו לאחרונה רואים יותר ויותר מדידה מספרית. יש היום כבר כמה חברות, 3 המובילות הן חברה שנקראת קלאוד וחברה שנקראת קרד וחברה שנקראת פיר אינדקס, שהולכות ומפתחות מדדים מספריים. שאל אותי קודם לראות מה הגובה שלי, אבל לא שאלת אותי מה מספר קלאוד שלי. יכול להיות שבעתיד די קרוב הגובה שלי יהיה הרבה הרבה פחות חשוב מאשר השאלה מה הקלאוד שלי. השאלה שאומרת על כמה אנשים מה שאני אומר משליך. שאלה ששואלת לאורך התקופה האחרונה, יותר אנשים מקשיבים לי או פחות אנשים מקשיבים לי, מה הרדיוס של ההשלכות. הכלים האלה של קלאוד וקרד ופיר אינדקס יהיו בשנה הבאה או 5 השנים הבאות חשובים לא פחות ואולי הרבה יותר מאשר הפייג'רנק שדיברנו עליו לפני חצי שעה. אם לפני חצי שעה דיברנו על Search Engine Optimization, תעשייה שאולי אפילו יש פה כמה אנשים שעובדים בה, בוודאי רבים שמכירים לי שעובדים בה, אנחנו עכשיו מדברים יותר ויותר על Reputation Optimization, על הגדלת האימפקט, הרדיוס של מה שאנשים אומרים, וזה דבר שקורה ברשתות חברתיות והוא מרכזי בחשיבותו, הוא מרכזי בחשיבותו קודם כל ובצורה הכי בולטת לפוליטיקאים. אז כשנתניהו שולח מזל טוב לרגל האירוסים של מישהו, מאחל לך זוגיות מוצלחת ומזמין אותך ללחוץ לייק כדי להצטרף לחברים שלי בפייסבוק. לא ברור אם זה באמת איחולים מן הלב לגבי האירוסים של מקבל ההודעה, אבל ברור שזה איחולים מן הלב לגבי המוניטין של שולח ההודעה. הסיפור הזה של מוניטין הופך, כך לפחות רבים מאמינים, לחשוב בצורה בלתי רגילה גם מבחינה עסקית וגם מבחינה פוליטית. זה מוביל אותנו אולי לעניין העסיסי ביותר, וזה רשתות חברתיות ופוליטיקה. כששואלים בציבור האמריקאי, האם להערכתכם מדיה חברתיים יכולים לשנות את הפוליטיקה האמריקאית, התשובה היא חד משמעית ובצורה גורפת. מה קרה לכם? בטח שכן. רשתות החברתיות משנות את כללי המשחק. לפחות על פי הסקר הזה. אם לשנות את כללי המשחק, אז מעניין להסתכל בזירה הפוליטית. רציתי להביא לכם נתונים על הבחירות בישראל, אבל מישהו ביטל אותם שם שם. אני מסתכל על הבחירות בארצות הברית, וממש למדוד, זוכרים שאמרתי,
ללמדוד את הלכי הרוח בטוויטר, או ללמדוד את האזכורים בפייסבוק, או דברים האלה כאן לעשות, זה ממוקן, זה לא דורש סקרים, זה עולם אחר לגמרי מן העולם של תקשורת פוליטית שהכרנו אפילו לפני 5 שנים. זה לא עולם של פייג'רנק, זה עולם של אדג'רנק. זה לא עולם שמדבר רק על תוכן והסקרים יצגים, זה עולם שמדבר על קשרים ועל מדידה של מוניטין שהיא מדידה אוטומטית. יותר ויותר עושים את המדידות האלה בכל מיני צורות. למשל, אפשר למדוד את מצב הרוח העולמי פה על פי נתונים של טוויטר. לא אכנס לפרטים, אבל יש פה ביטוי נורא מעניין שהוא חי, הוא ממש פועם. אפשר לראות את הלב של הסנטימנט העולמי פועם מתוך הנתונים האלה. אפשר להסתכל על מידת הכיתוב בפוליטי, פה נתונים אמריקאים. האם מי שכותבים עם נטייה שמאלה מבחינה פוליטית, מצטטים אל ומתייחסים אל ומרטרוטים, שולחים טוויטים חוזרים ועושים שייר של ביטויים בפייסבוק אחד של השני, או שהם מדברים אל ומול הצד השני. האם יש שיח פוליטי או שיש כיתוב פוליטי? הנתונים פה מדברים על עצמם באופן שלא צריך להסביר. לא צריך לעשות סקרים, אין צורך לשלוח עיתונאים, הם רואים שמאל מדבר עם עצמו, הימין מדבר עם עצמו, ומידת הדיבור ההדדית היא יחסית קטנה. תופעת הכיתוב היא תופעה פוליטית חשובה, והרשתות החברתיות היו יכולות להוביל יותר גישור, או שהן יכולות להוביל יותר כיתוב, הנה דוגמה של יותר כיתוב. שימוש ברשתות החברתיות לצרכים פוליטיים לא זרה גם לנו, זה לא רק סיפור אמריקאי. כשפונים לפייסבוק בשביל לייצר את מחאת הקוטג', כשפונים לפייסבוק כדי לייצר את מחאת, מה זה, הטעמי או מה זה? פסק זמן. אז מה שמבטאים זה אמונה שהרשתות החברתיות האלה כל פחות יכולות להוריד מחיר אם לא לעשות שינוי פוליטי. אני נמאס לך ששטראוס תפקיע נכונים, החלטת שהגיע הזמן למעשים, לחץ סלאק. לא הולך תפקיעים, לא תכתוב את המערכת, לא תצביע אחרת, לא דבר עם חבר הכנסת שלך, אלא לחץ סלאק. אני לא יודע אם זה עם חכם או מטומטם שמתעל את הפעילות הפוליטית שלו לכיוונים של רשתות חברתיות, אבל זה לפחות פרסומי חכם שאומר את זה אפשר להניע כל אחד לעשות. כל כך הרבה יותר קל ללחוץ לייק מאשר לצאת לרחבת מוזיאון תל אביב להפגין. זה לא ולסכן לעמוד, זה מבחינה. זה הרבה יותר קל, זה כל כך קל שניתנה לזה כותרת מקצועית. קוראים לזה סלאקטיביזם. אקטיביזם של בקלנים. התופעה הזאת של שימוש ברשתות החברתיות כדי לתת ביטוי לרחשי לב פוליטיים, אבל בלי להצטרך ממש לצאת מהמיטה או לרדת במדרגות, היא תופעה שאנחנו רואים יותר ויותר, וצריך לשאול על סוגי דפי הפייסבוק האלה, האם הם באמת מבטאים שינוי פוליטי? האם מדובר פה על הזדמנות חדשה? אז במזרח התיכון התשובה היא כן. לפחות בעולם הערבי, בטוניסיה, במצרים, גם במדינות אחרות, התמונה היא ממולדובה, יש קהלים גדולים שנושאים יהבם לרשתות החברתיות כזירה שבה יצליחו להשיג את הפעילות הפוליטית, את השינוי הפוליטי, מה שקראו לו לפני שנה האביב הערבי. הם מקווים לעשות את זה באופן שלמשל הקריקטוריסט הזה מצייר את הקהל המצרי מגרש, לא ברור אם כתוב פה מוחברת או מובארק, אבל זה משהו במו, הוא מגרש את מו באמצעות חרבות שהם פייסבוק וטוויטר. הקריקטוריסט בקריקטורה הזאת, האנשים בפועל בקהל בתמונה הזאת שאומרים בקטן, מי שיושב קרוב מספיק ויודע ערבית יכול לקרוא, כתוב פה שוקרן שבאב מיסר, זאת אומרת תודה לנוער של מצרים, אבל בגדול גם מי שיושב באמצע יכול לראות התודה היא לפייסבוק. בועזיז זה ששרף את עצמו למדרגות העירייה בטוניס, ויש לנו יציק לפחות כסמל פומבי את הסערה בטוניס, ומה מייחד אותו? זוכרים את האירוע הזה לפני... כששואלים את השאלה, מי אחרת אומרים? מה זאת אומרת? הוא שרף את עצמו, זה די מי אחרת את עצמו. צריך לזכור שבאותו חודש אני עוד 10 שרפו את עצמו.
רק אותו זוכרים, כי הוא היחיד שהיה לו חשבון פייסבוק. האירועים סביב האביבה הערבית, אולי האירועים סביב המחאה פה בקיץ שעבר, אולי האירועים במחאות הקרובות. בהחלט הגליפה של תמונות מזעזעות ונתונים מסוריה בחודשים האחרונים, כל אלה נמצאים ברשתות החברתיות בראש ובראשונה, יותר ברשתות החברתיות מאשר בכל מדיום אחר, ואז נשאלת השאלה, האם השינויים הפוליטיים באמת באים כתוצאה מהרשתות החברתיות. ועל השאלה הזאת אנחנו יכולים לתת תשובה אחת מן השבוע האחרון של ינואר, לפני שלושה חודשים בארצות הברית. אני לא יודע אם אתם זוכרים, אבל בארצות הברית לפני שלושה חודשים בסוף ינואר הועלתה להצבעה בקונגרס הצעת חוק של שינוי חקיקה לגבי זכויות קניין רוחני, הצעת חוק שהיה לה רוב מוחץ בחברי הקונגרס ותמיכה מסיבית מצד הבית הלבן כתוצאה מלחץ כלכלי גדול של חברות גדולות שהיה להם עניין בשינוי החוק הזה, אבל בתוך מספר קטן של ימים פעילות שהתחילה מאיש אחד, פעילות שהכפילה את עצמה רק דרך הרשתות החברתיות, הביאה לזה שבתוך ארבעה ימים הצעת חוק שהייתה לה תמיכה גורפת מקיר לקיר שתי המפלגות בבית הנבחרים והבית הלבן, הצעת חוק הזאת נמשכה, לא תוגש, וכנראה שגם אם יוגש משהו, הוא יוגש עם שינויים דרסטיים. הסיפור הזה של ההגברה של סנטימנט פוליטי קיים לא רק בכיכר תחריר או בשדרות רוטשילד או בסמטאות דארה, הוא קיים גם בוושינגטון דיסי. ואז אנחנו צריכים לשאול, האם במונחים האלה, האם המהפכה תופץ באמצעות טוויטר. שלושה חודשים לפני פרוץ האביב הערבי, מלקום גלדוול, אחד מהסופרים רבי המכר בעולם, כתב מאמר, אחד כבוזית במצוות הספרון, שכותרתו, המאמר, The Revolution will not be tweeted. אומר מלקום גלדוול, שתוק אוסמיים ותרגעו, נדמה לכם שיש שינוי פוליטי, הרשתות החברתיות הם בסך הכל אחיזת עיניים. לא דרכם יבוא שינוי פוליטי, זה לא השפה, זה לא הקהל הנכון, זה רק קומץ של אנשים שהם לא נמצאים בעמדות כוח פוליטיות, הם לא נוכחים. ומשהו הכי מעניין, כי הוא אמירה לאורך זמן, אומר ברשתות החברתיות, מה שיש זה קשרים חלשים בין האנשים. זה הזמן שכל אחד מהיושבים פה לעשות את עצמו כפול נפש. 100 או 300 או 500 או 1,000 חברים שיש לי בפייסבוק או בטוויטר או בלינקדאין. זה קשרים חזקים, אמיצים, דומים לקשרים של בני משפחה, דומים לקשרים של מי שהייתי איתו הרבה שנים, ישנתי איתו באוהל בטירונות, יש לי מחויבות ארוכה אליו, או שאלה קשרים חלשים. אומר מלקום גלדוול, מהפכות קורות רק עם קבוצות של אנשים שמחויבות זה לזה. המהפכה הבולשביקית ברוסיה קרתה רק עם תאים קומוניסטיים שהיו מוכנים להקריב אחד את נפשו בשביל השני. הרשתות החברתיות הן אשליה אופטית של השפעה פוליטית, אומר גלדוול, בגלל שהקשרים בהן הם קשרים חדשים. אמירה מעניינת, במיוחד מעניינת, בגלל שהיא נאמרה לפני האביב הערבי, לפני תנועת האוקיפאי בארצות הברית, לפני המחאה החברתית אצלנו, לפני מה שקרה פה ב-18 החודשים האחרונים. עכשיו השאלה, כמה מאיתנו השתכנעו מגלדוול, כמה מאיתנו השתכנעו מעוד מישהו שכמו גלדוול טוען שהרשתות החברתיות הן רק מופע בידור. יבגני מורוזוב, פליט ממולדובה שחוקר עכשיו באוניברסיטת סטנפורד, מוציא לאור באותה תקופה, שוב לפני האביב הערבי, ספר שנקרא The Net Delusion, האשליה של הרשת. זה יפה מאוד שכולם עושים לייקים אחד לשני, בתקופה ההיא גם זרקו כבשים את הרשת, זוכרים? זוכרים? כל כך צעירים? פייסבוק לפני שנתיים הייתה זירה שזרקים כבשים אחד לשני, פייסבוק לפני שנה הייתה זירה שכולם שחקו בפארמוויל, יש פה מישהו ששחק בפארמוויל אולי?
אופנות חולפות. זוכרים את השאלה הראשונה שלי, האם זו אופנה חולפת? אומר מורוזוב, תראו, זו אופנה חולפת. גדול ככל שזה נראה עכשיו, זה לא הולך לעשות השפעה גדולה. לא פוליטית ולא אחרת. הסיפור הזה של עוצמתם של קשרים חלשים, ככל שרשת הקשרים גדולה יותר, כך היא הופכת למשאב מרכזי יותר, אנחנו צריכים להסתכל על עוצמת הרשת כדי לנבא את ההצלחה שלה, כדי להגיד משהו על הסיכוי שלה. הרשתות של קשרים חלשים הן רשתות של אשליה. שאלו אותי לדעתי, לדעתי גלנדברג ומורוזוב טועים לגמרי. אני חושב שגם גלנדברג ומורוזוב, אם הוא ניתנה להם ההזדמנות לפנות את המאמר ואת הספר שלהם לאחר פרוץ האביבה הערבית, והם רוצים אותו אחרת. אבל צריך להיות ברור שאנשים רציניים שחוקרים את הנושא לעומק, רבים מהם אומרים, ההבטחות של שינויים פוליטיים לא בהכרח מתגשמות, בפועל ההתמהמהות של הרבה מאוד מהמהפכות האלה, גם במדינות ערב, גם המחאה החברתית פה בישראל, גם תנועת האוקופאי בצפון אמריקה, ההתמהמהות שלהם וזה שהן לא מגיעות למיצוי של התוצאות, דווקא מעידות שאולי גלנדברג ואולי מורוזוב צודקים. הזכרתי את ברבאסי ואת ברבאסי ספר של גלינק, תורגם לעברית נקרא קישורים, ואני ממליץ עליו. אבל אם אנחנו שואלים על ההשפעה הפוליטית של רשתות, אנחנו צריכים להסתכל גם על מי שמפוחד מהרשתות. ואני מציע שנסתכל על, למשל, הקהילה החרדית, ש... אומרת, סכנת המחשב. כותבים במשכבים שלהם, לאחרונה התחדשו משחיתים חדשים שלא שיערו אבותינו והעזר הרב בא להכניס לבתינו דלת האחורית באמצעות המחשב והרשת, דברים שאנחנו לא רוצים להכניס. ולכן אומרים מנהיגים של הקהילה החרדית, החיבור לאינטרנט הוא תועבה, לאינטרנט הוא אבי אבות הטומאה, ורבים חללים, וכולנו חייבים לעשות ולהציג. עכשיו אחת משתיים. או שגלנדברג ומורוזוב צודקים, ואז אלה סתם בפרנויה מיותרת. או שהם לא צודקים, והם צודקים. אבל אי אפשר שניהם. השאלה של ההשלכה, האיום של רשתות, על סדר פוליטי קיים, היא שאלה מרכזית שאנחנו רק נשמע יותר ויותר ממנה, וגם נראה יותר ויותר פתרונות מוצעים. למשל, הקהילה החרדית, הם מציעים פתרונות טכנולוגיים, יש להם מערכת מאוד מעניינת שמומלצת על ידי רבנים של חצרות החסדיות, שם מבינים שהאינטרנט והמחשב לחוץ לצורכי פרנסה, אבל הם מתקינים סידורים, שיטה שנקרא ווב חיזוק, לפני שתלכו להוקספורט, תלכו לווב חיזוק, כי זה ווב חיזוק. ווב חיזוק מוזמן תמיד הישיבה שצריך להיות מחובר לאינטרנט, להתחבר לאינטרנט אבל בזוגות. כל מי שמתחבר, שיתחבר עם מישהו אחר שגם הוא מתחבר, ושיחתמו על חוזה הרשמה הדדית. זאת אומרת, כל אחד מגיע אל הרשת, כבר עם הרשת הפרטית שלו, שמבצעת אותו. היום שהוא רואה חיזוק, רואה חוזר, ועוד ניסיון כזה, אומר, לרשת יש עוצמה, גם עוצמה התקפתית והתקפית, וגם עוצמה הגנתית. הסיפור הזה של הפחד ישנו לא רק אצל מנהיגים של העדה החרדית, הוא ישנו גם אצל מנכ"ל משרד החינוך שלום. מנכ"ל, נכון את זה מנכ"לית, אבל מי שכתב את זה בסתם של שנה שעברה, בדצמבר 2011, היה מנכ"ל משרד החינוך, הוציא חוזר מנכ"ל משרד החינוך, שנשלח לכל המורים בישראל, חוזר שבו כתוב, איש צוות חינוכי, לא ייזום תקשורת עם תלמידים ברשת חברתית, לא יציע להם חברות, ולא יאשר הצעות חברות שהתקבלו. מודיע מנכ"ל משרד החינוך, הסיפור הזה של רשתות חברתיות לא מעניין אותי מה גלנדברג אומר, אני לא מתרשם מלבואות הנחמה של מורוזוב, הסיפור הזה של רשתות חברתיות הוא רע וצריך לעקור אותו מבתי הספר. עכשיו יש לי שאלת ביניים, בהורדת הידיים בין מנכ"ל משרד החינוך לבין מרק צוקרברג, מי לדעתכם לנצח? עוד לפני שנגיע לשאלה הערכית או המוסרית, מה דעתנו על ההחלטה הזאת, אנחנו רוצים לשאול מה הסיכוי שלה להצליח. ואם כמוני, רוב האנשים פה חושבים שזאת הצהרת דון קישוט, שאין לה שום סיכוי להצליח, בלי קשר להצלחה שלה, אז אנחנו, ברור לנו גם מה התשובה לגלנדברג ומורוזוב.
בטווח הארוך הרשתות החברתיות הן בעלות עוצמה שאי אפשר לעצור אותה, גם עוצמה פוליטית. יכול להיות שזה מתמהמה, יכול להיות שזה לוקח קצת יותר זמן, אבל אני הייתי מסכם ואומר, לעניות דעתי, the revolution indeed will be tweeted, in fact, that already is being tweeted. ולנושא האחרון. הנושא האחרון לגבי רשתות חברתיות במבוא כזה, הוא הנושא של פרטיות. כשטיים מגזין מוציא את אחד מהשערים שמוקדשים בתופעה הזאת שנקראת פייסבוק, הוא חוזר למה שהכלבים לפני שעה דיברו עליהם. הוא חוזר לשאלה פייסבוק והאופן שבו פייסבוק מגדירה מחדש את הפרטיות. כל מי שמביע דעתו על הרשתות החברתיות נצרך לנושא הזה של פרטיות. זה טוב, זה לא, זה הרבה, זה קצת, אי אפשר להתעלם מזה שהרשתות החברתיות הן קודם כל זירה שבה המשתתפים מוותרים על הפרטיות בתמורה לאיזה שהן תועלות. את החשבון הזה של האם קיבלתי את שווה הערך של הפרטיות עליה ויתרתי, צריך לעשות כל אחד. כל אחד צריך לשאול את עצמו כמה חשוב לא פרטיות. כל אחד צריך לשאול את עצמו כמה חשוב לו מה שהוא מקבל בתמורה לוויתור על הפרטיות. אבל אי אפשר להיות במשחק הזה, להרגיש עם ולהיות בלי. סיפור של פרטיות הוא סיפור שמחייב אותנו עוד יותר מהשאלה של פוליטיקה, מחייב אותנו לחשבון נפש של עצמנו. עד כמה פרטיות היא באמת משהו חשוב. כשמדברים על חינוך של ילדים או נוער או מבוגרים לשימוש נבון ברשת, כשמדברים על יצירת פוליסי של מקום עבודה, שימוש ברשת וכן הלאה, הדבר הראשון צריך להגיד זה כשתעשה משהו ברשת, תניח שהדבר הזה מוכרז במהדורת החדשות של הטלוויזיה בערב. תניח שכולם רואים, זה באמת המצב. ואז השאלה של מרחב פרטי, שאלה של הזכות לפרטיות, ספר נהדר של מיכאל בירדק, שמדבר על הזכות לפרטיות במשפט הטכנולוגיה, מייצג את העמדה המשפטית שאומרת פרטיות היא זכות יסוד, צריך להגן עליה, ואז למשל תופעות כאלה, כמו מצלמות טלוויזיה במעגל סגור, שמאוסות בהמון מקומות, הן תופעות פולשניות. לא כל שכן רשתות חברתיות שהן הרבה יותר פולשניות מאשר המצלמות האלה שמצלמות רק ברשות הציבור. אני שייך לאלה שחושבים שפרטיות הוצאה לגמרי מהקשר, נופחה מעבר לפרופורציה והיא דחלי או טיעון קש. אבל אני שייך למיעוט קטן. רוב האנשים חושבים שפרטיות זה דבר חשוב, רוב האנשים מסכימים עם מיכאל ולא איתי, רוב האנשים פרטיות היא דבר חשוב. ולכן אצל רוב האנשים יש הזכרה אמיתית עוד יותר, כמו שאני נותן, מרשתות חברתיות. אני רוצה רק להציע לכם שאפשר לחשוב אחרת, אפשר לחשוב שפרטיות היא תופעה הרבה פחות חשובה ממה שעושים ממנה, היא תופעה ששייכת לעשירים ולבני לאין אותה לעניים, ולכן לא צריך כל כך לעצר אותה, לא זה הבעיה מרכזית שצריך לדאוג לה. פרטיות היא משהו שרובנו מוכנים מלא לוותר עליו, ראה המעורבות שלנו בפייסבוק מתוך בחירה באופן וולונטרי, ופרטיות היא משהו מאוד מאוד ערכי שבתרבויות שונות אומר דברים שונים, ולכן רוב ההתעסקות בפרטיות היא התעסקות של מי שיש לו בעיה להרוויח משהו מההתעסקות בפרטיות, למשל אלפי עורכי דין, מוסרי עבודה, ופחות עניינית. אני לא שוב אומר, אני בעמדת מיעוט בעניין הזה, רבים חושבים אחרת. כשאנחנו מדברים על הרשתות החברתיות, השאלה העסקית שהולכת ועולה היא האם אנחנו מדברים על רשתות שהן נעולות, נמצאות בידי הבעלים שלהן, או שהן רשתות פתוחות. זאת שאלה שנובעת מהיחס שלנו לפרטיות. ככל שנרצה לבצר יותר את הפרטיות, אנחנו נלך יותר לרשתות נעולות, שבהן כל אחד חייב להיות מזוהה בצורה חד-חד ערכית, שבהן כל אחד יכול להגיע רק אם יודעים מי הוא משאיר עקבות ויש לו אחריות משפטית וכן הלאה, או שאנחנו מדברים על האינטרנט כמו שהכרנו אותו ב-20 שנות הראשונות, רשת שהיא ניטרלית. הדיון על פרטיות הוא הדיון המרכזי בשאלה הזאת. אז אנחנו שואלים על עולם של יותר הצפנה ובידוד, עולם שהכלי כלבים האלה לפני שעה הבטיחו אחד לשני, או שאנחנו מדברים על עולם של יותר שיתוף שהמחיר שלו הוא פחות פרטיות.
השאלה הזאת של הצפנה ובידוד לעומת שיתוף וחוסר פרטיות, אנחנו נראה בתהליכי ההבשלה של הרשתות בעתיד הקרוב. מי שרוצה לקרוא משהו ממש עדכני על העניין הזה, היה רעיון מדהים של סרגי ברין, אחד משני מייסדי גוגל, הגארדיאן, לפני שבועיים, שם תקף את פייסבוק ואת אפל, ובמידה מסוימת גם את אמזון ואת אי-ביי, על זה שהם בעד הצפנה ובידוד, הם בעד גן נעול, והם עושים את האינטרנט כמו שניתן לאתו, זה הפתוח. גוגל היא זו שהורסת את הנתיב, היא מסיעה בכל נתיב מכונית שמצלמת כל בית ומעמידה את התמונות על גבי גוגל סטריט ויו, היא עושה את זה מתוך האמונה בתופעה ההפוכה. סיפור של מוניטין, ואנחנו מגיעים לענייני עסקים וכסף, סיפור של מוניטין הולך והופך להיות חשוב גם בהקשר של מציאת עבודה. חצי הקהל כמו היותר שרשומים בלינקדאין, יכולים להתרשם מהעובדה שעכשיו לא מספיק להיות רשום בלינקדאין, עכשיו גם צריך להיות לך מוניטין גבוה. מספר הזה של קלאוט, שהזכרתי אותו קודם, הופך להיות משהו שרושמים אותו בצורה סטנדרטית בתוך קורות החיים. למדתי כך וכך שנים, קיבלתי ציון ממוצע כזה וכזה, ציון הקלאוט שלי כזה וכזה. לסוגי עבודות, הרבה מאוד סוגי עבודות, זה הופך להיות רלוונטי. הזכרתי את ספריהם של פאולר ודיסטאקיס, אני רוצה להזכיר את הספרים של קליי שירקי וגם את הרצאות הטד שלו. הרצאות טד של קליי שירקי הם כמעט חומר חובה למי שרוצה להבין את העולם המודרני ואמצעי התקשורת שמונעים אותו. לצערי טד מתורגם אף ספר שלו, אבל להערכתי אין איזשהו גדול, אז יש מישהו שרוצה לעשות קופה הזאת הזדמנות. אני רוצה להמליץ את ספרו של ריינגולד. ריינגולד היה איש שהמציא את המושג קהילה וירטואלית כבר לפני 30 שנה. לפני שהיה אינטרנט, הוא המציא את המושג קהילה וירטואלית. בספר הזה שלו שנקרא סמארט הום, זה ספר חדש לגמרי שיצא לפני 3 חודשים, עוסקים בנושאים האלה. הזכרתי את הספר של דנקן ווטס. אני רוצה להגיד מילה אחת על דנבר, דנבר הוא אנתרופולוג, אנתרופולוג שחוקר קופים. מה העניין אנתרופולוג שחוקר קופים לענייננו? הוא עונה על השאלה, כמה חברים צריכים? הוא אומר, התשובה אצל קופים היא באופן מפתיע, אחידה ויציבה. התשובה אצל בני אדם, באופן מעניין, קפצה בסדר גודל. קופים חיים בסביבות חברתיות של עד 15 פריטים. אצל בני אדם, ברגע שבני אדם התבדלו מן הקופים, למדו לדבר, דבר קורא לזה, למדו לרחם. ברגע שלמדנו לרחל, אומר דנבר, אנחנו בני האדם הרחבנו את המעגל החברתי שלנו מ-15, כמו הקופים בני דודנו, ל-150. זה הגודל הממוצע של קהילה דתית, של פלוגה צבאית, של מספר האנשים שכל צד מזרים לחתונה. 150 זה המעגל החברתי הטבעי. התשובה לשאלה, how many friends does one person need, אומר דנבר 150. פוס פיוס 15. דנבר עדיין לא שואל, אם הייתה קפיצה מ-15 ל-150 כשלמדנו לדבר, מהי הקפיצה שקשורה להמצאת הרשת החברתית? זו צורה מדעית לשאול את השאלה, כמה מוזר זה שיש לנו בממוצע 300 חברים, שיש לנו לישראלים ולצעירים עוד יותר. הניתוח של זה מהצד של האנתרופולוגיה של קופים הוא מרתק, ואם אנחנו עוסקים בקופים, אז בואו נדבר על אנשי עסקים רגע. סיפור של שימוש ברשתות חברתיות תופס תאוצה בלתי רגילה בעולם העסקים. כמו שאמרנו בפרק, ולא אראה אתכם בסיפורים, אבל יש פה כמה הפניות בין השאר למדיניות של חברות התעופה לגבי שימוש ברשתות חברתיות, בין השאר ליכולת של ארגונים חצי עסקיים כמו אלה שצריכים לטפל באסונות, רעידות אדמה, צונאמי וכן הלאה, שימוש ברשתות חברתיות. ואולי סיפור אחד ישראלי ממש קרי, חברת יס, חברה של טלוויזיה בלוויין, עשו איזה אירוע ציבורי ביער בן שמן, לפני במהלך יום העצמאות, ונשאר שם באזור הפעילות, נשאר הרבה לכלוך. באותו ערב היו אנשים שהעלו תמונות של הלכלוך שהשאירה החברה. ב...
בתוך פחות מ-12 שעות, זה צילום בצהריים של מחרת, התלונה שהייתה בפייסבוק, התחילה לתפוס תאוצה כמילים שלילי, התלונה שהייתה בפייסבוק הניעה את החברה הזאת להתגייס, ללכת ולכות, ומספר לך כזו השחתה, זה דבר תפקה, וכן הלאה, יש כולם תרוצים. לסיפור כאן, כדוגמה להרבה מאוד מקרים שבהם הרשת החברתית הופכת אולי לא לכלי שיש לו השלכה פוליטית, אבל לפחות מגפון בידיו של הצרכן שמאפשר להניע תגובות מצד חברות גדולות בכל מיני אופנים. העובדה הזאת מחייבת חברות לייצר מדיניות של שימוש ברשתות חברתיות. זה סיפור מוצלח שחברת יס משתמשת במשתמת. זה סיפור מוצלח שחברת יס מגיבה נכון לרשת חברתית. זה סיפור גם כן לחדשים האחרונים, לא כל כך מוצלח. יש משחק גדול של מנהלים בבנק לאומי שרוצים לשכוח את הניסיון שלהם למנף רשתות חברתיות כדי לייצר את התחרות הזאת שבקריאה 2 מיליון סיבות טובות, תחרות שהם נאלצו לבטל בהתראה מאוד קצרה, כתוצאה מזה שהסיפור ברח להם מבין הידיים והרשתות החברתיות הסתובבו ונשכו אותם בזנב. אני מציג פה קישור לאוסף של מאות מסמכי מדיניות של ארגונים, ומי שרוצה להסתכל על איך ארגונים מתמודדים עם רשתות חברתיות והמדיניות שלהם. אני רוצה לסיים בסיפור המחקר שהתרחש באמצע שנות ה-80 בארצות הברית, מתפרסם שם בתחילת שנות ה-90, מחקר שהוביל אותו פטנאם, פרופסור בהרווארד, מחקר שטען שהקשרים החברתיים של אנשים היו בעלייה, זאת התשובה לשאלה של דנבר במהלך המאה ה-20 הייתה תשובה גוברת והולכת, כי אפשר היה לחפן, כי אפשר היה להיות בקשר בכל מיני צורות, ובשנים האחרונות, אמר פטנאם, לא יודע למה, אבל אני מאוד מודאג, הוא אמר, הקשרים החברתיים הולכים וצומחים. החברויות במועדונים הלכו והצטמצמו, המעורבות בפעילויות קבוצתיות הלכו והצטמצמו, אנחנו משחקים באולינג לבד, באולינג לא. הוא מספר בפרק הראשון של הספר, הוא מספר על מועדון באולינג שחברים בו אנשים שלא מכירים אחד את השני, אבל כתוצאה מהחברות וההכרות, אחד תרם כליה לאחד אחר שלא הכיר אותו שם קודם, הוא אמר, אם מועדוני הבאולינג מתרוקנים, אנשים לא נפגשים יותר, אז לא יתרמו יותר כליות אחד לשני. באולינג לא, the collapse and revival of American community. עוד פעם תרסם את הספר הזה ממש עם התאזרחות האינטרנט. אני חושב את השאלה אם הרשתות החברתיות הן חלק מהתופעה הזאת, גורם לתופעה הזאת, או תרופה לתופעה הזאת. אחת מן התשובות הכי פסימיות ניתנת על ידי שלישיית ספרים של שרי טרנקל, שאומרת לא רק שהאינטרנט הוא חלק מהתופעה הזאת, הוא מעצים אותה. ספר שיצא לאור בשנה שעברה נקרא Alone Together, אנחנו ביחד, אבל בעצם אנחנו לבד. הרשתות החברתיות הן אוסף של בודדים, לא רשתות עם קשרים חזקים. היא מדברת על הדברים האלה מנקודת ראות של פסיכולוגית, זאת לא השאלה הפוליטית של מרוזוב ובלדוול, אלא מנקודת ראות של המשפחה, האם אנחנו יותר בקשר או פחות בקשר. ואני אומר, גם אמרתי לה אישית, שהיא פשוט לא מבינה. שרשתות שבהן סבתות ונכדים יכולים להיות בקשר בפייסבוק, רשתות שבהן המרחק הגיאוגרפי הולך ונעשה פחות ופחות, חשוב. רשתות שבהן יכולים להתארגן אנשים סביב איזשהו עניין משותף, למשל, וואי, זה חזיקה, וואי, זה נשמע לי מעניין לכם. הם כולם רשתות שעונות תשובה שלילית למה שאני אומרת, ואופטימית לנבואה של פטנאם, אבל אני חושב שימים יגידו. לא נשאר בזמן לדבר על חכמת ההמונים, אבל אני אמליץ על הספר של חכמת ההמונים, ואני אגיד אנחנו מכניסים עניין ותוכן לחיי לילה,
ואתם מוזמנים לבוא גם לאירועים הבאים שלנו. שבוע הבא יש לנו כאן אירוע מרתק על עולם הצלילה מפי שלומי גולדשטיין, שהוא מחזיק בכמה שיאים ישראלים בצלילה ויספר לנו על העולם שמתחת למים. וב-23 יש לנו הוצאה על חיידקים ועל איך הם משתלטים על החיים שלנו ואיך הם בעצם שולטים בנו מפי פרופסור אשל בן יעקב. אז תבואו לפה, יהיה מעניין. אם יש לכם חברים בבאר שבע או שאתם בעצמכם באר שבעים, אז יש לנו גם סניף שם, אז אתם מוזמנים להיכנס לעמוד שלנו ולהתעדכן על זה. וזהו, תודה רבה שהגעתם. יש כאן ספרים מפרויקט שורשים שנמכרים ב10 שקלים, וכל ההכנסות הולכות לתרומות לחבילות מזון, אז אתם מוזמנים להעיין בכניסה. וזהו, אנחנו אוהב והיה לנו כיף. אז אם לא כסף, אז אם...